טוב, אז חזרתי עכשיו מ8 ימים של ויפאסנה באין דור בצפון. בויפאסנה אתה לא מדבר, אתה בלי טלפון, בלי שום מסך. מה שאתה עושה במהלך היום זה פשוט עושה מלא מדיטציות. עושה מלא מדיטציות ואתה מנסה להבין מה קורה במיינד של עצמך. איך התבניות של התודעה של עצמך עובדות. וזה משנה חיים, כי אתה מבין מזה דברים מדהימים. ואתה גם לא רק מבין, אתה גם לומד איך לעבוד עם זה. מה אתה יכול לעשות עם התובנות האלה בשביל לחיות יותר משוחרר. אז אני אתחיל מהתובנה הראשונה שדיברתי עליה בסרטון הקצר, זה שהגוף והתודעה מחוברים. זה ממש מעניין, זה כאילו, יש כאלה שכבר מכירים את זה, אבל עבורי זאת הייתה תובנה חדשה. אם אתה בחרדה, זה מה שאני למדתי, אם אתה בחרדה, אם אתה כועס על עצמך, אם אתה במצב תודעתי מאוד נוקשה, זה ישר גם מתבטא בזה שהגוף מאוד נוקשה, בזה שכואב בגב, בזה שכואב פה, בזה שמשהו לא בנוח, שהגוף לא בטוב עם עצמו. ולהפך, אם הגוף לא בטוב עם עצמו, אם לא יודע, יש לך איזה כאב, זה מקשה על התודעה ומעלה בה באופן אוטומטי מחשבות ורגשות ותפיסות קצת יותר שליליים. אבל אחד הדברים המעניינים שלמדתי מהחיבור הזה, זה שהם מחוברים באופן הדדי. זאת אומרת, אם אני הייתי רוצה עכשיו לשחרר מחשבות שליליות שיש לי, אני יכול לעבוד על זה גם דרך הגוף. אני יכול לחפש איפה יש לי תקיעויות בגוף, איפה כואב לי, איפה אני באי נוחות, ולנסות לשחרר את זה ולהרפות את זה, ואז גם המחשבה והמיינד מושפע מזה. ולהפך, אם כואב לי בגוף, אני יכול לעשות עבודה פסיכולוגית, עבודה מדיטטיבית, ואז זה גם קצת משפיע על הגוף. זה מדהים, זה תובנה ממש חשובה בעיניי. דבר שני, אנחנו מלאים באמונות לא מודעות כל הזמן, ואנחנו אפילו לא שמים לב אליהם. וכשאתה עושה כל כך הרבה מדיטציות, ואתה שם לב מה קורה לך בתודעה, ואיך התודעה שלך פועלת באופן לא רצוני, לפי כל מיני דברים שהיא רגילה כבר לעשות, וכל מיני תבניות, וכל מיני אמונות שמפעילות אותה, ורגשות שמפעילות אותה, מפעילים אותה. אז אתה עושה כל כך הרבה מדיטציות, אתה רואה את הדברים האלה קורים. פתאום אתה שם לב שאתה חי את חייך, אבל בעצם אתה מופעל מאיזושהי אמונה או תפיסה או מחשבה או רגש, שאתה בחיים לא היית יכול לזהות בלי המדיטציה. זה יכול להיות דברים קלים כמו מחשבה של וואי, אני רוצה ככה וככה, הלוואי שזה וזה יהיו. וזה יכול להיות גם דברים קצת יותר עמוקים כמו אני עצוב, אני מדוכדך עכשיו, ואתה בכלל לא היית שם לב לזה אם לא היית במצב מאוד קשוב לתודעה של עצמך. וזה יכול להיות דברים גם ממש עמוקים כמו אני בן אדם לא אהוב, או אני מרגיש שאני לא בסדר בעולם, או אני לא ראוי לאהבה, או אני ראוי לאהבה. או מגיע לי הכי טוב, או לא מגיע לי הכי טוב. וכשאתה עושה כל כך הרבה מדיטציות, אתה מצליח להתעורר ולראות את הדברים האלה שהם לא נגישים לתודעה הרגילה, שלא מאומנת ולא מיומנת בהקשבה ובתשומת לב, ואז אתה יכול לעשות איתם עבודה גם, שזה ממש עוזר. תובנה שלישית שדיברתי עליה, זה שחייב אהבה וחמלה ורקות לעצמך. כי אנחנו נוטים כל כך בקלות להאשים את עצמנו ולהיות קשים עם עצמנו ולהיות רעים אל עצמנו וביקורתיים אל עצמנו, שכשבכלל ניגשים לאיזשהו תהליך נפשי, לאיזשהו תהליך תודעתי שבו אתה צריך לזהות דברים שלפעמים לא נעימים לזהות אותם, אם אתה כל פעם תשפוט את עצמך, זה יהיה כל כך קשה להתקדם וכל כך כואב להתקדם, ולפעמים זה אפילו לא ייתן לך להתקדם. ואם אתה עוצר ואתה מרגיש שזה לא נעים לך, שאתה עושה תנועות נפשיות שהן לא נעימות, שהן כואבות, הן מאמתות אותך עם הרבה דברים, ואתה שנייה עוצר ונזכר שלא עשית שום דבר רע, ושאתה מנסה להקל על עצמך, ושאתה כמו כל בני אדם, ושכולנו חווים את הדברים האלה, ושאתה מתמודד עם דברים שהם באמת קשים, אז אתה יכול למצוא מקום לחמלה, ואז זה מאפשר לעצמך לעשות את אותו תהליך רק בצורה יותר קלה, בלי כל כך הרבה
בלי שהעגלה שאתה מנסה לדחוף, העגלה של המטאפורה של התהליך שאתה מנסה לקדם קדימה, בלי שהיא נעצרת ושהיא תקועה ומתחככת ומנסה ולא מצליחה, אתה לא מצליח לדחוף אותה, זה מלווה בסבל, זה מלווה באשמה וביקורת, שזה כמו לדחוף את העגלה בעלייה במקום שאתה תוכל לדחוף אותה בקלות. והדבר הרביעי זה שכל רגע הוא הזדמנות לתרגול, זה משהו שאני הולך איתו כבר במשך כמה שנים. בעצם אנחנו חווים כל כך הרבה חוויות לאורך החיים, לאורך השגרה, וכל חוויה יש לה כל כך הרבה רבדים, והיא משפיעה בצורות כל כך מגוונות על התודעה. והרי אנחנו רק רוצים בסוף להיות מאושרים. ואם עכשיו חוויתי משהו משמח, או משהו עצוב, או איזו חוויה קשה, או אני ברע עם עצמי, או בטוב עם עצמי, אני יכול להתעסק גם בדבר עצמו שגורם לי לטוב או לרע, אבל אני יכול גם להתעסק באיך אני חווה את הדבר. אני יכול, נגיד עכשיו, מישהו העליב אותי, אז אני יכול להיעלב, ואני יכול גם להיעלב, אבל גם לעשות עבודה עם עצמי, בזה שהעלבון הזה הוא הזדמנות בשביל להפוך לבן אדם שמצליח להתמודד עם דברים כאלה כמו עלבון יותר בקלות. זאת אומרת, כל רגע בחיים הוא גם הזדמנות לעבודה פנימית עם התודעה של עצמך. כי החיים הם החיים, דברים כבר יקרו בחיים, תרצה או לא תרצה. השאלה היא איך אנחנו מגיבים לזה. ואם אנחנו כל פעם מסתכלים על החיים הנה הזדמנות להגיב יותר טוב, הנה הזדמנות להגיב בצורה יותר מיטיבה ויותר מועילה ויותר מוסרית, אז אנחנו נרגיל את עצמנו ללמוד מכל דבר ולהשתפר מכל דבר. החיים כבר יביאו את הדברים שהם יביאו, וזה יהיה לפעמים נעים ולפעמים לא נעים. על זה כבר קשה לשלוט. אבל על איך אנחנו עובדים עם זה, תמיד את זה אפשר לעשות. והדבר האחרון זה שהבנתי בוויפאסנה הזאת שנירוונה, זה לא מכת ברק, אתה לא עוצם עיניים, עושה מדיטציה, ואז פתאום מכה בך ברק, ואתה מגלה את האור, ושום דבר יותר לא מפריע לך. נירוונה זה הרגעים האלה שאנחנו כבר מכירים, רגעים של שלווה, שבהם המחשבות לא מטרידות אותנו, שבהם אנחנו שקטים, שבהם הלב שלנו אוהב, והלב שלנו רחב, ושהם פשוט החיים. אם הרגע הזה הופך להיות ארוך והוא הופך להיות החיים עצמם, זו הנירוונה, זה ההערה, זה המטרה. המטרה היא לחיות משוחרר וחופשי מהקשיים שהמיינד שלנו וכל הסיפורים שהמיינד שלנו מעמיס על עצמו. ובעצם זה מאוד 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 כיף לדעת שנירוונה זה לא דבר שאתה יכול, אתה צריך לעבוד קשה, ואז פשוט לקבל אותו, אבל לפני זה לא קיבלת אותו, כי אתה מקבל אותו רק בסוף. זה לא ככה, אלא אתה כבר עכשיו, ככל שאתה מתרגל ועושה מדיטציות ועובד עם התודעה שלך, אתה כבר עכשיו חווה רגעים ארוכים יותר ויותר של נירוונה, של שלווה פנימית. וזה ממש משנה חיים גם להבין את זה. וזהו, זו הייתה חוויה ממש מדהימה עבורי. זאת הוויפאסנה החמישית שעשיתי כבר, אבל כל ויפאסנה אתה לומד דברים בצורה קצת אחרת. ואם יש לכם עוד שאלות שמעניין אתכם לדעת, אז אני אשמח לענות, להקליט, אפשר לדבר גם. וזהו, מי שהגיע עד לפה, תודה על ההקשבה. וביי, שיהיה אחלה יום.